אני רוצה להזמין חבר יקר מוכשר ומצחיק לקטע סטנדאפ, קבלו את שאולי מדישי! ערב טוב, ערב טוב, איזה כיף להיות פה. זהו, הקורונה כבר בסוף שלה, ועוד מעט מתחילה עונת החתונות. יש! החתונות בצל הקורונה. ממש כיף, כן? מסכנים אנשים שדחו להם את החתונה, איזה לחץ. במיוחד נשים, אני לא התחתן אף פעם. החברות שלהם תמיד מחזקות אותם, משפטי חיזוקים כאלה, לא נורא, כל הקיבה היא לטובה, כל מה שקורה צריך לקרות, שז צליל בתוך מילה. דברים, תמיד יש לך, הרבה עכשיו נתחל לו החתונה, אומר, אחי, זה סימן, אני אומר לך. גם בדרבי אמרתי לך, תהפוך את התחתון, לא הפכת, הפסדנו, אתה רואה? זה יהיה מגניב, אבל זה יהיה קצת שונה, אה? זה כאילו במקום סידור שולחנות, תמדדו לך לפי חום. כאילו, תבוא כזה, אתם 38-2, אתם 34-6, אתם 40, אתם בצד בבידוד נשמה. בטח יהיה משפטים מוזרים כאלה בחתונות עם קורונה. כזה, תשמע כזה ברקע בנות, אני לא מאמינה שהיא באה עם מסכה כמו שלי, יואו. מי בא לאירוע עם מסכה לבנה? בדיוק זה. לא, היום, האמת שטחנתי בקורונה את כל הנטפליקס, אין לי כבר מה לראות. ראיתי את הסרט חתונה שלי, אני נשוי 7 שנים. נשוי 7 שנים, למרות שאני מחשיב את זה כמו שנה, כי אני חי כמו כלב. אבל התחל אשתי מורה, שזה שונה קצת, זה כאילו התחתן עם מורה. זוכר, אמרתי לה כזה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדעת משה וישראל. והיא כזה, עכשיו בקול רם וברור שכולם ישמעו פה, בבקשה. מי הכי אוהב חתונות? רבנים. זה הרגע שלהם. חופרים שעות, הורים, אחים, חברים, וכל מה שנגמר בעים. שעות הוא חופר. יש לו משפטי מחץ לגבר. רואי, אתה מתחתן עם אתי, דע לך. גבר, שהוא נכנס לחופה, הוא חצי בן אדם. אחרי זה, הוא כלום. זה... אבל תמיד הוא מפרגן לאישה. רואי, אתה מתחתן עם אתי, מצאת אישה מאלף ועד תף. ו... אתה אומר לו, יש יוד. יאללה, בוא, יש עוד אירוע על תקתק, קדימה. עוד הוא לוקח את השם שלה ומפרק את האותיות, נכון? מה זה אתי? א', אישה, ת', טובה. הבאנו רב בגרופון. ואני רוצה שפעם אחת רב יגיד לגבר מה יקרה איתו באמת, אחרי החתונה, עוד 10 שנים. שיגידו, רועי, אתה מתחתן עם אתי. א', אין יותר סקס, ת', תשקע מחברים, י', יש כלים בכיור. יאללה, יאללה. יש את המלצרים באולמות אירועים, אין סלקציה שם ב... אתה יודע. אין, אחד אני יושב, פולי שיקור בשולחן, פתאום בא לי מלצר, אומר לי, מה תרצה למנה מרכזית? סטייקו אנטריקוט. מה תרצה סטייקו אנטריקוט? קלטתי שמדובר במטומטם, אמרתי לו, אני רעב, מת, אביא את שניהם כפר, זה... מי המלכים של החתונות אבל? נשים? נשים, הקלות. ממש לא. הזמר אורח. השיר הכי חזק עכשיו בחתונות זה לא יאמן, יאמן, לא כן. שלנו, מתחתן. של איתי לוי. למרות שאם תשימו לב, כל השירים שלו, כל שאר השירים שלו, מה זה לא קשורים לחתונה? זה שיר כזה כמעט שיר אהבה, שיר הבא, שורדים אהבה, שאחרי זה שתשרף אהבה, כאילו שיר הבא זה לך כמו עצמו. אהבה אהובה. גרמה. מה המשפט שאתם הכי הרבה שומעים בחתונות? מזל טוב. בקרוב אצלך. בקרוב, לא. אתה מגנטים? מי מגנטים? איפה מגנטים? יש מגנטים? מה מגנטים? בגמרות, יש כבר צלמים שהם לא מגנטים, אז הם שמים לעצמם חולצה כזו אחורה, אני לא מגנטים, ועדיין יבוא למישהו ויגיד לו, סליחה, אני יודע שאתה לא מגנטים, אבל איפה המגנטים? והאמת שיש הבדל גדול בחתונות, אם אתה מביא צ'ק גדול, מה זה, אתה נכנעת מצטל עם החתן, עם הקלה, עם ההורים, עם הכסף, אתה לירן חולצה אפורה, אתה מכל... יש לך מלא תמונות מהחתונה. אם אתה מביא צ'ק מאפן, אתה נכנס לאולם דרך המטבח. אתה מתיישב בשולחן, אתה אומר להם, אתם רוצים סטייק אנטריקוט? וזה הכל, שיהיה מזל טוב לכם. תודה רבה לשאולי מדישי.